לשלם אותי. יוסי, אתה מפריע את הבוט. כתוב כאן מפורש, הוא אומר מפורש, שבשבת מותר לצאת מבית הכנסת. מותר. הוא אומר מפורש. למה? אם לא עושים מניין בבית, לא יכולים לתקן. דנו פה אם לעשות מניין או לא עושים מניין. אם יש עדיפות לעשות בבית או לא. מה שאתה עושה עדיפות, אני רואה פה את הנוסח, זה שוכנוע. אין חיוב לעשות, יש כאלה שלא... קשה להם לצאת מבית, אבל צד הלא חיים בעיה לצאת. אני באמת מבחינת קצת, אפילו ברמה כדי להתברר קצת, להיות ככה כל הזמן, אפילו ברמה שגם ברמה בשביל הנפש, לא בשביל ה... חילולי קברים, וניתוחי מייסים, וגיוס בנות, ופרסומי שחץ, ו... יוסי, אתה מברקי? כן.
אם אתה זוכר, עד לפני 30 שנה, בים שרתון, היה תמיד היה מחיצה באמצע, ונשים היה מצד ימין, גברים מצד שמאל. באותו יום. באותו יום, ביחד. והוא אמר זה לא, הוא לקח איזה שוק יציב יום, עוד איזה כמה יהודים, ועשו מלחמה על זה, וזה בוטל. שיקרו זה לימים. נכון כזה, בכל מושכת, פרסום... כל מיני דברים, עמד על המן השבת, הייתי מחייך, חיים ג'יינמן, אבא שלי היה איש ביתו, הביאו את צבי גלסנר, הוא לא... זה כמו שלי חלש כאן. הוא רצה להשפיע. רצה לעזור את כללי סורי, זה מה שהוא חושב, זה קודם את הרבים, לא? הוא שמור לך כאלה. אבל לא עכשיו, זה לא... השנה שאתה מוכר לתחילו לשבת, אדם ש... שהוא ראשם יש דבר אחרי יום איזה... אבל... תחילו לשבת, שהוא נפטר בין 65, דום לב, עין דברים עוד. קיבל פשוט אירוע דום לב. הוא ראה שבכל דמייר באותו יום החליטה לפתוח את שידורי הטלוויזיה הישראלית בשבת. ברגע שהיהודים הלכו בתל אביב ופתאום הוא הולך לבית הכנסת, הוא רואה שכל הבתים הטלוויזיות פתוחות, זה היה באותו יום. הסבא רבי יוינה. הוא ראה שכל פתאום התחילו לצלח כאילו שם מסמונים, הטלוויזיה שהתחילו לשדר, זה אז טלוויזיה אחת, והוא כל כך, אנשים אמרו לאבא שלי, תראה, הסיפור הזה הולך לעלות ביוקר, זה לא, אבא שלך לא, ולאל שבס חזר מבית הכנסת, אבל הגיע, הלך הביתה, דום לב במקום. גם תל אביב? דום לב נפטר. דום לב נפטר, מיידית. חצי דקה, ואלה לא... לקחנו לב את העניין הזה. פשוט לקחנו לב. כאילו נשים. וזה אבא ינק, את האכפתיות, את הסרוספת של עם ישראל. הוא חטף בעצמות מכות, עם מבוטות, משאב הפעילים, יעקב שריד, אבא שלי יוסי שריד. המלכה משרד החינוך, באו לזה, גזרו את הסקנים ואת הפירות לתימן וכל העולים החדשים. הביאו אותם לתם, הוא ולפידס ושלם ברדישיץ ושל רב, עום רביץ, כל ה... פעילים, השעה פעילים שהיו בהתחלה, ממש בקום המדינה, זה בשנות ה-50, ובאו ועשו מלחמות, אז יעקב שריד פשוט בא יצא עם עלות בתוך הצוות, מי היום על כאן משרד החינוך ירביץ, לעבירה פלילית, ישר... אז הם יכלו לעשות כל מה שעולה על דעתם. הוא ראה את השמאל, איך שהם נסים להעביר, הוא לקח את זה מאוד קשה, גם אבא, עד עכשיו, עד השנים האחרונות, הוא ראה את ה... מה זה ככה? הוא ראה את זה. ניסיון להעביר את ה... אז ניסיון, הוא ראה את זה בעיניים, זה לא סיפורים שאנחנו הם גודלים וששומעים שהיה פעם, בשנות ה-50, באו עולים חדשים והעבירו אותם לדעת. הוא ראה את זה בעיניים שלו, הוא ראה את זה אחר. הוא בא למחות, הוא היה מה, פעיל לא פעיל עם כל הזמן, לא הקסים. פשטס. גם רואים את הפשטס כאן בבית, אבל הפשטס... הוא ממש, איך היה נראה כוסות המים של רבארי לוין? הוא בא לבית של רבארי הרבה גם. אז הכוסות, לא היה כוסות בבית, היה צנצנות ריבה ריקות, ואלה היו הכוסות של הרבה ילדים. שיר חמש. שיר חמש, לא בטוח, כן. היה גם ביקוך כזה. בכנסת רבה ילדים, מי? ממש מתחת מזרגות, אתה מבין כזה. אתה מטבע לזה. אה? רב שמן שודרון תמיד שהגיע למבחנים שאבא היה עושה במשנייס, החוסנה משנה והכל, אז הוא תמיד היה אומר לאבא, הרב שטרנסל יחביל זין מדירין גן עדן. אז אבא תמיד אמר לו, אני עוד אזכיר לך את זה. אבל אני מקווה שהוא יזכיר לו את זה עכשיו. שולם תמיד, אחד התחבר לשני, זה בסדר. אם אנחנו מדברים על רב שולם, סיפר רבי סומר שושן דרשן גדול, אומר שאבא, לא אבא, סליחה, הוא היה הולך לרב שולם בשנים האחרונות, הוא היה במעייני ישועה, איזה שנתיים האחרונות, הוא כבר הראש לא עבד לגמרי, שום דבר. שולם? שולם שבדרון, הוא היה כאן, המצב היה די זה.
הוא אומר, הדבר אחד היה מעניין. הוא הלך, והוא לא דיבר איתו, הוא לא הבין כלום. הוא אומר, אבל שהוא אומר לו, סוכשי גבויו, איזה מסכת משנה, איזה פרק כל מקום בשישי עשרה משנה, כמו שאני אומר, אשרי יושב ויסחו, ואתם אומרים, אוי די הלוך עושה לו, רב שלום ככה המשיך את זה בעל פה. ופשוט, רב שנייס, רב שלום זה היה... משנייס. הגר רגע בית ישראל, סיפר לאבא שלי, יהודי חסיד גור, יבואן שונים, שתמיד היה נותן לילדים, שאבא היה בוחן במשנייס, הוא היה נותן להם שעון, שעון זהב לחתן. שעון זהב או שעון יוקרתי, אני לא זוכר בדיוק את ה... אז אבא שאל אותו, למה? מה? דווקא לארגון שלי שאני נותן לילדים, למה יש משנייס דווקא? הוא אומר, אני הייתי הולך אחרי הרב מגור, הבית ישראל. ותמיד הבא ישראל היה בדרך, אמר לו, בוא זוגיך, והרבי שואל את הגבי, בוא זוגיך, הוא אומר, הרבי זוג טילים. יחזוג משנייס. חברי נאינגל, הייתי ילד קטן, שהוא היה קטן, אז הרבי בחיידר שאל אותו, מה אתה עושה בדרך? הוא אומר לו, גורנישט. הוא אומר לו, תתחיל ללמוד משנייס. על הבית ישראל. הוא אומר מרגע שאז הרבי בחיידר, עוד אמר לו, לא הרבי האמרס, הרבי בחיידר, אמר לו, נכנס לו לתוך הביינר, לתוך העצמות, ומשנייס התחיל לעשות, לשלם משנייס. פעם ילדים מבני ברק, סיפר אבא שלי, זה שמעתי מאבא שלי, משטרת רמת גן, הסתובבה לפני 30 שנה בבני ברק, בשעת לילה מאוחרת, ב-4 בבוקר. בלילה, רואים שתי ילדים, בני ברקים, מסתובבים, משוטטים להם ברחוב. הם הבינו שזה שני עבריינים צעירים. מה עושים ילדים בני 9 וילדים בני 9 ברחוב? פורצים לחנויות, עושים איזה, לא יודע, עושים משהו פלילי. העלו אותם לניידת. כמובן, פלאפונים לא היה, אז היה... אמרו להם, בואו לתחנה. משטרת רמת גן, לוקחים שני ילדים חרדים, משטרת רמת גן, אבא בבוקר, את העבריינים הצעירים האלה. עושים להם חקירה, כן, מה אתם עושים, עשיתם ברחוב? הוא אומר, אנחנו היינו בדרך לבית הכנסת ללמוד ביחד משנייס. אנחנו היינו צריכים בחנס הרב שטנס ומשנייס. הרב שטנס ומשנייס, הסיפורי סלבדון, אתם הולכים לנו באבא בבוקר, מה, איזה פשע עשיתם? טוב, אנחנו נברר את הגרסה שלכם. התקשרו לאבא, להורים, לשאול לאמא, הילדים, כן? שוטרים אמרו, ילדים, פשוט 4-5 בבוקר, קמים, מסתובבים. ללמוד זה שניים, זה היה נשמע להם איזה סיפור הזוי. מה אמר לשאול את המשחקים הפומביים? אבא עשה את זה עד תוף שינון, גדול מתוף שינם עד התוף שינון. ודבר ראשון, עכשיו יש שיטה של מבחנים בכתב שממשיך בשיטת דווקא מבחנים בכתב. אבא בעצם, אני חושב שאבא, לדעתי פשוט הוא התעייף מבחינת ה... הוא עשה את הכל לבד. היה מאמץ כזה. הוא עשה כמו איזה 6-7 אנשים, זה מה שהוא עשה היום, זה ארגון שלהם להקים את זה. הוא עשה כל ממש ב-10 זוותיו עם צבי לידמן, יהודי אחד, באמת יהודי צדיק, זכרו לברכה, שעזר לו לעורך המבחנים, אבל כל הפעולות זה אלפי ילדים, חיידרים בכל הארץ, לוגיסטיקה שלמה, לעשות מיונים. רק המזכירות, לבד, בלי מזכירה, בלי כלום, שום דבר, הכל. ללכת, לדרבן את הצוות, ולבין לך להיפגש עם כל... הוא עוד צריך לשלם. הוא שילם לו פרסים, לא שלם. לא פרסים, מסתובב מחיידר לחיידר. לגייס את הצוות של החיידרים, שהם ישכנים את הילדים, ולעשות את זה, ולעשות מבחנים, ולעשות בחינות אזוריות, ומיונים. אח שלי אומר לי, נשמע לארגן אולם ולעשות את הכל בבמה. אמרתי לה, במה? יום אחד זה? זה עוד השטויות. כל התהליך הזה של שנה שלמה של לעשות את זה. היה לו קשר עם המשטרה גם, היה מציא חבר'ה מהמשטרה, כן, זה... יכול להיות, האמת, אני ראיתי בדיוק היום, מצאתי גם איזה מכתב שהוא... יש יהודי רב נחמן רוזנטל כאן, חסיד ברסלב, יהודי בן 70. מהרב גונס הוא היה חזק. אז בדיוק, מצאתי כאן שהוא נוסע, הוא כותב, נסעתי עם מוטחה וייסביש, שהיה שכן שלכם. לבית המשפט, גזרו עליו 3 חודשים בכלא, 3 חודשים בכלא, וקנס הזה, אני שילמתי חלק מהדוחות, מהקנס, ויצאו...
שני אחים ושלוש אחיות. מבין ש... אנשים באמת לא כל... אבא שלך, רגע, אתה... רגע, אתם חסידים או ליצ'קס? מה אתם בעצם? כאילו של... אבא בעצם מגיע ממשפחה... משפחה חסידית. רדומסק. סבא שלי, רבי יוני, היה חסיד רדומסק. והסבא שלו... והסבא של אבא שלי, רב שלמה שטנצול, שהוא היה גוי מסוסנוויץ, הוא היה גם רדומסקר. אבא שלו גם היה... דרך כלל... רואים כבר לפי התמונה, לא צריך לדבר, ורואים את התמונה, כבר מישהו אמר לי שאפילו דומה לאלכסנדר, אני לא יודע אם זה... אל תהיה אלכסנדר, אבל אבא למד בשביל איתיות, פונביץ' רדום, ופונביץ' של חברון ו... בריאנקב. ובריאנקב. נולד בארץ? נולד בארץ. אבל היה קשור, כמו שעם אבא, עם הרבי שטטנר, כל אלה שם בס... עם ה... פעם כשהוא היה פעם, אביה היה, מלא מהיה שיעלה, קרוב לידו. אפילו בבית הכנסת. היה קשור גם לאדמו"רים החסידים, היה קשור מאוד למשה מותחים אל הלב, היה קשור מאוד... חיים גריינמן, אני יודע, הרבה פעמים. ודאי. רב חיים גריינמן, ודאי. המשה מותח היה חברוסה של אבא של רב יויני עוד בקרקוב. הם היו ביחד, למדו בישיבה. ו... הרבי מסטריקו והסלונים הרבי הנסיוס שולם והאבי סיסרול ומי לא? מחלפיינשטיין עם... אח שלי תמיד אומר שאבא שלי סיפר לו לגבי החזוני איש, מה הוא מדוק... החזוני שהיה... הוא היה בוחן בתפארת ציין, הוא היה בוחן את הבחורים אז לפעמים בחור היה נכשל אז תמיד נתן לו את ההרגשה שהוא לא נכשל, הוא תמיד הוא היה שואל אותו איזו שאלה שהוא ידע. שהוא לא נתן לו את ההרגשה שהוא נופל, שהוא לא ידע. אביכם גם למד תופעת סיון? כן, הוא קטן, החזון שלו רצה להכשיל, הוא לא רצה לשבור ילד, הוא רצה לעודד אותו. אז שאל אותו עוד שאלה שידע. זה חזון איש? זה חזון איש, כן. זה גם טויסיק, הנמבר, קלוטי שבאוף. כן. שחזון איש אמר, מה השפיץ של ילדים? צריך להגיע בכם. זה אומר, שלגעו אותה 70 שנה? לב, לב, זה בציקיות? כן, לב יהודי. בלי לפגוע ביהודי. הוא קיים את זה. אני שומע, שומע. איך סדר? עוד סיפור עליו, עוד סיפור עליו, עוד סיפור עליו. כמו הוא הולך לאט, כי השנה היהודי שהלך לו קשה, התחרכת מהר. זה לא רוצה לפגוע בו, שאינו הוא הולך ואתה אומר ממנו, הולך לאט, מאחוריו, שאלו. היה סיפור עם אבא שלי, אולי, אני לא הייתי פה כמה דקות, אני לא יודע, שהיה, הוא היה בישיבת חברון, והיה, הגיע איזה יהודי רוסי, בלי משפחה, קראו לו רבי יוסף גרינברג. עכשיו, הגיע זה, אבא שלי קרב אותו, סידר לו מיטה, סידר לו קצת אוכל מהישיבה. אז הם התיידדו קצת. אז היה בדיוק תקופת אלול, ראש השונה, סופי מצ'ווה. אז הוא שאל אותו, מה אמרו ברוסיה על הסופי מצ'ווה? אלול, ראש השונה. אז אמר ככה, אומר כתוב בפוסק, דירשו השם במוסוי, קרו ביוסו קורא. אומר שברוסיה יש בתי חרושת של ברזלים, שעומדים תחת כיפת השמיים, וכל השנה יורד על זה גשם. עכשיו, ברגע שיורד על זה גשם, הברזל מקבל חלודה. עכשיו, איך הם בודקים את זה, אם יש שם לפעמים זה רק השכבה החיצונית היא חלודה, אבל בפנים יש ברזל. אפשר להשתמש בזה. אז איך הם בודקים את זה? אז יש להם מגנטים גדולים, הם שמים את זה על הברזל, ואם הברזל מתרומם, סימן שיש בתוך הברזל. אבל אם הברזל נשאר אדיש, הוא לא זז, הסימן שהוא כולו חלודה, אז זורקים אותו. אז אומר, הקדוש ברוך הוא יורד בסר סמית, שוב אלינו, לכל אחד ואחד. המגנט, הקדוש ברוך הוא המגנט. הקדוש ברוך הוא עושה לנו מגנט, והוא בודק. בודק כל אחד ואחד. האם אנחנו, יש לנו מידס ורשומיים, נמשכים אליו, אנחנו נמשכים אליו. גם אם יש קצת חלודה, ישר. מתרומים. אם יש קצת חלודה, אז גם קצת איסורים במשך השנה, כן? אם יש קצת חלודה, אז צריך לשפשף את זה קצת. לנקות את זה, כדי להגיע לברזל. אבל אם
אבל אם הוא מתרומם, אז הוא מקבל שנה טובה, כן? אז מראה שהוא כאילו שייך לקדוש ברוך הוא. אבל אם הוא נשאר אדיש... כל חמודה בפנים. אז אין מה לעשות איתו, זורקים אותו. אמן. די. עד היום יש לי את הפרטים שנתתם לה, את העלים, את ה... כן, כן. ומאוד השאיר לי רושם, השאיר לי רושם. באמת פרטים, לא צריכים פרטים גדולים. כן, חינוכיים, ממש ככה. האמת היא שלגבי החזון איש, הדבר שהוא הכי מעניין, כשהוא בא להתחתן, רימו אותו בגיל שלה. התחתן עם אישה הרבה יותר גדולה ממנו, והיא הייתה גם לא כל כך בסדר. והוא לא רצה לעזוב את השיתוך, אמר, אסור להעליב בת ישראל. סבבה. זה דברים ידועים. לא מפרסים את זה, אבל אשתו הייתה לו... הוא לא רצה לבטל את זה כתוב לו להעליב אותו. הוא חי את ה-70 שנה, כמו שהוא אמר. כן. בשנים האחרונות הוא סיבור לזה. סבא שלי, הרב לינצ'ה, השוור של אבא שלי, הרב שטנצלי, אבא שלי היה חתן שלו, אז הוא היה יהודי רשומיים גדול, גם רב, הוא גם, בפרנסתו הוא התעסק בכתיבת ספרי תורה, והוא גם חזון איש ביקש ממנו לעשות הגעה לנביאים שלו, ספרי נביאים, היה שם הרבה טעויות, אז תמיד הוא מגיע מחיפה איזה יומיים, איזה פעם מכמה חודשים, מתקן לו, פעם בשבוע, פעם בשבועיים, אני לא יודע. ועד שפעם אחת שהוא הגיע, והחדוש ביקש לו, תקשר אולי עוד יומיים, ארבעה ימים, תגמור את זה, תגמור, זהו. וסבא שלי באמת גמר את זה. ומיד כמה ימים? כמה ימים הוא נפטר. הוא כבר הרגיש כנראה ש... אז מה הוא לא יודע? רק שבא המקים. אוקיי, הולך עם תמיד תאופה, אולי תמיד תאופה. עומד. יש סיפור עם... עוד סיפור עם אבא שלי, שהוא... מעניין, ארי. שאבא שלי חזר יום אחד מירושלים עם אוטובוס לכיוון תל אביב. אותו בחור בחברון, עוד בחור צעיר, כן. וישב לידו יהודי, גם יהודי רוסי. הוא ראה אותו מתרגש ככה, הוא שואל אותו, למה אתה מתרגש? הוא אומר, חזרתי עכשיו מאיזה משימה בירושלים? אז הוא אומר לו, מה, מאיזה משימה? הוא אומר לו, עד לפני כמה חודשים הייתי בסיביר. הייתי בסיביר, ו... שם זה וואן טיקו, כמו שאומרים, רק כיוון אחד, לא יוצאים משם. אבל אני התיידדתי עם איזה אחד מהקצינים שם, של הקצינים שם בצבא. של המחנה אולי. מחנה, שהוא סידר לי אישור יציאה. אישור יציאה, עוד כמה ימים אני אוכל לצאת מהמחנה. אז הוא בא לספר את זה, הוא היה חולה קצת מהמחלות קור שהיו שם בסיביר. אז הוא היה מטופל על ידי דוקטור שפיר, היה שם רופא, קראו לזה דוקטור שפיר. רופא יהודייה. רופא יהודייה. אז הוא סיפר לה שעוד כמה ימים הוא יוצא מהמחנה, אז היא אמרה לו שיום לפני שאתה יוצא מהמחנה, תבוא אליי, יש לי משהו למסור לך. טוב. הוא באמת כך היה, הוא הגיע למרפאה, והיא אומרת לו, תחכה רגע, אני רוצה משהו למסור לך. נכנסת לחדר, והיא לוקחת סכין, היא חותכת אצבע, והיא עוטפת את זה עם איזה חומר, משמר, והיא אומרת לו, אני אישה זקנה. אני... איפה יהודיה? אישה יהודיה. אבל אני לא יודעת אם אני אגיע לקבר ישראל. אתה עכשיו יהודי צעיר, עוד... בכל זאת, יש לך עוד סיכויים להגיע למקום יהודי. אני מבקש ממך, תיקח את האצבע הזה ותקבור את זה שם. איפה שתגיע.
אז הוא אומר, עכשיו חזרתי מהשליחות, קברתי את זה בהר הזיתים. אני עכשיו, אני חוזר את האצבע של דוקטור שפיר. אני לא יודע אם מפחת הלוחם מותר לעשות את זה, אבל את המסרוף נפש, את התמימות, את ה... מספרים שיש סיפור שדיאנקו גולינסקי מספר. יהודים רוסים שלא רצו לעבוד ביום כיפר, התירוץ היחיד זה היה שמוצאים שן. מוצאים שן, אז אז היינו מושכים את השן, היינו מוצאים את השן, והיה מגיע לזה, לעבודה, מופח וזה, אז היו פותרים אותו יום עבודה. אז יהודי אחד שפגש לו, שהוא הגיע לארץ, הוא אומר שאני אני מסרתי 15 שיניים. 15 שיניים כדי לשמור עם כיפה. מסיר סנייפה שלנו, הוא מספר על הזוג שאתה מספר, אני חושב שהם, על אמא ש... חיכתה, שעשו ברית זה לא היה, לא היה חבר בזמן, עד שהגיע מוהל, עד שאחרי שעשו את הברית, היא תפסה את הילד משקעת לו, היא תלפה. וכמה חודשים שלא נתנה נשיקה לילד בגלל שלא היה מוהל. והיא התפקה. אחרי הברית, אז אבא, מעבר למשנה, ללוח היימי, וכל הזיקוי הרבים שעשה, הוא גם... צריך לדאוג במשפחה שיהיה אוכל לאכול. אז היה לך תמיד ליד עזרה, והיה כמה חלוקת דליים, שזוכר שם ירקות, היו חלקים וחלקים את השקים שם, דליים. כן. הוא מגיע לשם, והוא רואה שתי נשים עומדות ורבות שם על 50 שקל שמצאו לו לצפה, כל אחד אמרה, זה נפל ממני. מי שסיפר את הסיפור הזה, זה באה אישה, שעמדה מהצד, וסיפרה לאמא שלי, זה בשקט, את הסיפור שהיה מאחורי הקלעים. התחילו להתאסף מלא אנשים, וזה הגיע למצב שהיא כמעט אחת אנשה לשם להתאסר, אבל זה היה כמעט... לא ירוב היום. אמא שלי בדיוק הגיע לשם, הוא ראה את מה שקרה שם, אז הוא הוציא את ה-50 לירות, 50 שקל, אני לא יודע את הסכומים המדויקים, וכזה הפיל את זה לרצפה בשקל, כזה הוא הרים את זה... אולי זה שלך? הנה, מצאתי את זה, אולי זה שלך? אמרתי, כן, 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 זה שלי. והכל נרגע. עשה את זה בחכמה, הוא לא שנתן לה. אבל בדיוק מישהו אמר כאן, קודם, מישהו אמר כאן, אם הוא היה אומר לה, הנה, תקחו לה, אני אתן לך, לא, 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 זה זה שלי, זה, כאילו, לא, הוא עשה לה. אמרו כאן כבוד, זה שלי, זה לא שלא, זה לא... חזרתי לו הרבה פעמים, הוא כבר התחלת, הלכתי אותו הביתה, נכנתו בעבר שלו, נכנסתי. כן, כן, הוא... על החוסר יציבות קצת. כן. הייתי שהוא יצא מהמקווה, הוא לא היה תפס, תפסתי אותו, ולכתי אותו במים. עוד לא מים. שקויח, הנה, הגיע זה להגיד את שקויח. אני זכות. ברוך השם. הכרתי אותו, כשהוא למד בסיעה, היה לי אותו. שכנים פה, אני חמי כבר כל כך הרבה שנים. זה חמי כבר? זהו. כל כך הרבה שנים. תמיד היה לו חיוך, תמיד שהוא דיבר, הוא דיבר איתו חיוך. ידי חם. אה? חום. חם ומתוק. אני נותן יד. היה תנוג מאוד גדול את אמא שלו. הייתי ילד קטן. תנוג. מה, אני חבר שאנחנו החברים הכי טובים. אני זוכר את זה. הרגע, אני נזכר את זה עכשיו. חברים הכי טובים. גם דיבר כאן, אני אומר שלי היה דעה בירושלים. כן. אחד בארץ, מספר לי. יש לי דש מאביך. איפה פגשת אותו? הוא חיכה שם בקו 400 לכביש לחוץ לנברה. היינו יהודי זקן, וזה סתם אבי היה כבר ב-78 וזה. ואני נצאתי, והתחלנו לדבר, ואני מאוד נהניתי מהנסיעה. אני מביא לך דש. על כך שמעתי שהוא עושה את זה לעוד כמה עשרות אנשים. האמת שהרבה אנשים צריכים לדעת בקו 54-62 תמיד לכיוון ויז'ניצוס, תמיד הוא העלה, זה היה כאילו מוניות שירות למחינם, ללא תשלום, זה היה... לכן תמיד, וגם אני האמת בתור ילד זוכר שהיינו לעשות לירושלים איתי, אז הוא תמיד כאן, ליד הלא תימן שם, שם בכביש, בתחנת דלק. אז תמיד הוא היה מעלה עוד טרמפיסטים וכו', אני כזה... למה? על החשבון שלי. כאילו, אני רוצה להיות איתך, ונסיים, אבל... למה לעשות חסד עם יהודים? בייסיסרול אמר לו מישהו שהוא אמר לו שהוא יוצא לקנות אוטו,
מה לא תקבל על עצמך, שאתה תלה יהודים ואתה עושה חס, זה יש מילה שלך. זה יש מילה שלך. כן, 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 כן,